ביחד אפשר. כתבה ריקי זקן. בואו נשמור על העולם שמח ונקי. א' זה נעים, ב' זה נחמד, וכולנו בעד. אז בואו יחד נצעד ברחוב נקי ושמח, בוא כל פרח נשמח. נהנה מן הירוק עם שיר וצחוק. כי כולנו ירוקים בין ירוקים, אוהבים שירים וצחוקים. פרחים צומחים כאן כל הזמן, לכל פרח יש ריח מיוחד רק שלו, וכולנו בעד לחיות בשלום. בואו נהנה מסביבה נעימה וחביבה, כי ביחד אפשר לחיות באהבה. זה לזה נעזור על עולם יפה לשמור.